אוקיי, מה שאני רוצה להראות, אחרי שאיתן ישן מעולה במנסה, אני רוצה להראות לכם איך מפה אנחנו ממשיכים את השינה, ממשיכים שהוא ישן על הבטן, כשאתם מרים ואתם מסתכלים, אתם רואים שהכל בסדר. אני רוצה להראות לכם את כל המעבר הזה ואיך עושים. הפעם אנחנו נניח אותו על הבטן בעגלה, אוקיי? מוציאים אחד, מוציאים שתיים, שום דבר לא בזהירות, אבל בביטחון, הראש למטה, מניחים על הבטן, אוקיי? עכשיו תסתכלו על הראש. הראש, לראות שהראש, או, שהוא מניח אותו על הצד, תפיחות בטוסיק, והוא מסדר לעצמו את הברכיים בתנוחה העוברית. ככה, זאת התנוחה העוברית, כפיפה פיזיולוגית זה נקרא, קצת תפיחות בטוסיק, בעדינות, נגמר הסיפור. ממשיכים. ממשיכים, אם נורא נורא רוצים, קצת הולכים קדימה ואחורה. אפשר מדי פעם, אתם רואים את התנועה הזאת? התנועה הזאת זה כמו התפיחות של הטוסיק. כי זה מעריך את עמוד השדרה, תסתכלו מה זה עושה לצוואר. רואים, אפשר גם קצת ימינה ושמאלה. אוקיי, שמיכה לכסות, כדי שהוא ירגיש עטוף, וכמה שיותר שמיכה, כמה שיותר כבדה. אוקיי, כדי ש... תהיה לו תחושה של משקל עליו. מאוד חשוב. שזה רציתי שתישארי, כי... לא, אני...